אוקיי, מקבל האות הבא שלנו כאן הערב, מוריי ורבותיי. אני חושב שהיו כמה רגעים הערב שהוא הזין מאוד מאוד חזק בפאנל של מנכלי חברות התעופה. כי מה שהאיש עושה, הוא מנגיש אוכל כשר בפינות מעניינות מאוד ומבוקשות מאוד בעולם לאוכל כשר שאין. אז בטח בעל האות הבא שלנו שמע את המנכ״ל של ישראל ושל ארקיע, סיפרו על כל היעדים החדשים והחורים המעניינים שמתחילים לטוס אליהם. עם מסעדה אחת כשרה של מנדיס, היעד הופך ליעד מהודר לכולם. אז אני מתכבד להזמין לבמה את רב מנדי גולדשמיד, שהגיע אלינו מהעיר דנייפר באוקראינה, שם רק הבסיס שלו, משם הוא ממריא כל יום למסעדה אחרת שלו. זה לא רק הפיים למנדי, זה לא רק הפיים למנדי, כי יחד עם מנדי, שימו לב כאן, עומדים מולי, ההורים של מנדי, אבא ואימא של מנדי, שכל כך גאים בו על כל הפעילות הברוכה שלו, ועל כל מה שהוא עושה כדי להנגיש אוכל כשר בעולם. אנחנו יודעים כיום על 4 מסעדות באוקראינה, 4 באוקראינה, 2 מסעדות בגיאורגיה, ואנחנו יודעים על עוד בדרך. הפרות כבר נשחטות ועוד מעט יישלחו. מנדי גולדשמיד, אני רוצה להקריא את תעודת ההוקרה שאתה מקבל כאן בשם החברים. עוד חול מהודר על הנגשת הכשרות במקומות חדשים בעולם. מוענק בזאת לרב מנדי גולדשמיד, בעל רשת מסעדות מנדיס, על מאמציך להנגיש אוכל כשר בכל מקום שהוא נהדר, על לקיחת סיכונים ומסירות נפש באזורים בעולם בהם אין ליהודים נקודת אור קולינרית וכשרה למהדרין. עלה והצלח והתרחב בתיאבון, בהוקרה רבה, חברי ועידת חול מהודר השנייה. מי לא אכל אצל מנדיס ולא מוחא כפיים? מי לא אכל אצל מנדיס?